תקשיבי לי טוב, אם אני תופסת את מי שהפיל אותו, אני צולה אותו עם הכנפיים של יום העצמאות. מה זאת אומרת הפיל את מה? את ויקיפדיה, האתר נפל. איך אני אמור לעשות עכשיו את העבודה בהיסטוריה? מאיפה אני אמצא חומרים על הכרזת העצמאות? מה, את אומרת פשוט לחפש ביוטיוב? סרט בשחור לבן על תשח. אוקיי, אני חושבת שאני עולה פה על משהו. נראה לי שזאת ארץ ישראל שלפני קום המדינה. דווקא מעניין. רואים פה אנשים עובדים, משקיעים את הנשמה שלהם, בונים מושבות, קיבוצים, חקלאות, שמירה. באמת מדהים. אבל אני לא יודעת אם זה קשור. כן, ברור, הם עבדו בשביל שתהיה מדינה, אבל מתי כל העסק הזה נהפך למדינה? מה לכתוב? נובמבר 1947? זה נראה לי ישן מדי בשביל המחשב שלי. טוב, נראה לי שאני מוצאת פה משהו. כתוב פה שזה מכפתת בנובמבר 1947, אבל אין פה שום מדינה. והחבר'ה פה בכלל לא נראים ישראלים. הצבעה באום, כן, נכון. עצרת האום מתכנסת כדי להחליט אם להקים מדינה יהודית ומדינה ערבית בארץ ישראל. כן, זה זה. אני רק לא זוכרת מה הם יחליטו בסוף. בעד מדינה יהודית? אין מצב, זה האום. הפדק קומיטי פור פלסטן. was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstain. וואלה, צודקת. החליטו שתקום מדינה יהודית. איזה יופי, אנשים שמחים, רוקדים. תקלטי איזה ריקוד מוזר, במעגל. את זה אני כבר מזהה. דוד בן גוריון מכריז על הקמת מדינת ישראל ב-A באייר תש"ח. אנו מכריזים בזאת. על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. לא יכל לעשות את זה בחודש פחות חם? הטיולים של יום העצמאות גומרים אותי. תודה שהזכרת לי. זה פשוט המנדט הבריטי שהסתיים יום אחרי ההכרזה. הבריטים עזבו והתחיל שלטון ישראלי. טוב, נראה לי שסיימתי. מה? זאת רק ההתחלה? זאת מלחמת העצמאות? טוב, תכלס היא התחילה עוד לפני כן, נכון? מיד אחרי כ"ט בנובמבר. פשוט אחרי שהבריטים עזבו, כל הצבאות של מדינות ערב הרגישו חופשי להיכנס. רגע, תקשיבי, אני עדיין רואה פה את כל המחרשות והטנדרים וזה. מה, עדיין בונים ומקימים? טוב, צודקת. יש מדינה שלמה להקים, זה לא ביום אחד. שמעי, החבר'ה האלה נראים לי מלאי אנרגיות. חלוצים, מפריחים את השממה, מרימים בתים, בונים משפחות, ילדים. טוב, נראה לי מספיק בשביל עבודה, לא? חסרה לי רק איזה תמונת סיום ככה. לא סיום בקטע של מסיימים לבנות את המדינה. תכלס, בונים אותה עד היום, אבל לפחות אני רוצה לראות איך נגמרה מלחמת העצמאות. דגל מתנפנף זה נחמד, אבל למה הוא נראה כמו ציור של אחותי בגן? זה דגל הדיו, אלתרו אותו כשכבשו את אילת. עד לשם הגיעו. תקשיבי, זה באמת מרגש. יואו, עוד עבודה אחת, אני מתחרפנת. מה לכתוב עכשיו על העלייה לארץ? מאיפה נמצא חומר מימי סבתא שלי? רגע, סבתא שלי. סבתא? כן, סבתא, מה שלומך? זאת נעמה. את יכולה לספר לי על העלייה שלך במטוס? לא במטוס? כן, בדיוק אני רואה פה עכשיו אוניות. לא פה ממש. הכוונה באינטרנט. אז הגעתם באונייה את וסבא? נשמע מגניב להפליג באונייה. לא? מה את אומרת? הייתם המון אנשים והיה צפוף? לא יאומן. היום בטח לא היו מרשים בחוק לעלות כל כך הרבה אנשים על אונייה אחת. כל ההפלגה הייתה בלתי חוקית. נזכרתי, נכון, זה הפלה. היה אסור לעלות לארץ בלי רישיון מיוחד, ואנשים הגיעו לכאן בכל זאת במבצעים חשאיים. כן, אני מסתכלת על התמונות וזה באמת נראה סיוט. לא נורא, העיקר שהגעתם בסוף. לא הגעתם? הבריטים תפסו אתכם ושלחו אתכם לקפריסין? אוי, איזה נורא. לפחות פגשת עוד עולים שם בקפריסין? נגיד את סבא יעקב מהצד השני שלנו? הוא בכלל עלה מעיראק. טוב, תעשי לי סדר בכל הדברים, אוקיי?
אז את אומרת שאחרי קום המדינה היו מבצעי עלייה? כמו בסופר, אומרים שיש מבצע וזה עולה הרבה. אני צוחקת, מבצעי עלייה מכל מיני מדינות? הנה, אני רואה, מבצע מרווד הקסמים מתימן, מבצע עזרה ונחמיה מעיראק. איפה היה מקום לכולם? טוב, כנראה באמת לא היה כל כך מקום, אנשים גרים באוהלים. איך אמרת שקראו לזה? מעברות? לא יאומן, אנשים פשוט עזבו את כל מה שהיה להם בחוץ לארץ והגיעו לכאן, לפעמים בלי כלום. ובאיזה תנאים חיו פה? איך הסתדרתם כולכם? טוב, העיקר שהגעתם לישראל, איזה אופטימי. רגע, מצאתי פה משהו מעניין, אבל זה נראה לי הרבה יותר חדש. שנות ה-70, שנות ה-80, ברית המועצות, מוכר לי, איפה זה? אל תצחיקי עליי. רגע, אני נזכרת, הכוונה לרוסיה וכל המדינות שלידה. כשהיה שם שלטון קומוניסטי שלא נתן ליהודים לעלות לארץ, אנשים נאבקו לעלות ונכנסו לכלא, אסירי ציון. אבל בסוף הצליח להם. משנות ה-90 הגיעו המון אנשים מחבר העמים. היי, אל תגידי, אני יודעת לבד, זאת העלייה מאתיופיה. גם שם לא נתנו ליהודים לעלות לארץ. אנשים היו צריכים לחצות את המדבר בשביל להגיע לסודן, ומשם בסוף לישראל. מבצע משה קראו לזה, עד אמצע שנות ה-80. ואחר כך עלו הנה במבצע שלמה, בתחילת שנות ה-90. בטח שאני יודעת, יש לי בכיתה כמה ילדים של עולים מאתיופיה. זהו, נשאר לי רק סבתא. אני לא מבינה על איזה קשיי קליטה את מדברת, אני שומעת מצוין. קשיי קליטה בארץ? נו, בטח, זה לא קל להגיע למקום חדש. סבתא? סבתא? לא שומעים. לא נורא, הדור שלנו כבר ידאג שהקליטה במדינה תהיה כמו שצריך. יואב, אתה שומע? אל תגיד לי אני לא יכול עכשיו, לא מעניין אותי שאתה עולה לסיור. נו, המפקד שלך לא יותר חשוב מהמורה שלי. כן, היא שוב נתנה לנו עבודה, אבל הפעם על צה"ל. אז אמרתי שאח שלי בגבעתי, אז את בטוח יודע הכל. מה, לא? לא, לא, בבקשה, לא, לא עוד פעם גוגל. שאחותך תחפש בגוגל. אוף, נכון, אני אחותך. בסדר, אני אפתח את גוגל. אבל אתה בטוח יודע כמה זמן גבעתי קיימת. 70 שנה, 80 שנה. מה? לא היה אז צה"ל? איזה הזוי. רגע, אז מה היה לפני צה"ל? נכון, היה את השומר. ואחריו המחתרות, ההגנה, אצל לחי. עד מתי? מה אתה צועק עליי? רק שאלתי. רגע, אני רואה פה חיילים במדי צה"ל. נראה לי ממלחמת השחרור. ברור, אחרי שהקימו את המדינה, פירקו את המחתרות ועשו צבא אחד. באמת חכם. מגניב, אני רואה עכשיו תמונות של חיילים מפעם, מהשנים הראשונות של המדינה. לא, אין לי מושג איפה בצבא. איך אני אגיד לך מה הצבע של הקומטה? הכל שחור לבן. אבל רואים צנחנים צונחים, טנקים. אני מניחה שזה שריון. תותחנים. מטוסים זה מן הסתם חיל האוויר. אתה קולט שהמדינה הייתה בת כמה שנים בסך הכל? וכבר היה לה כזה צבא מקצועי ומטורף? אין דברים כאלה. רגע, יואב, חכה שנייה, אל תנתק. אני צריכה לדעת גם על צה"ל של היום. רגע, שנייה, אני מוצאת משהו. טוב, עכשיו יש צבעים. אבל אני לא יודעת להגיד לך בדיוק מה אני רואה. אני פשוט רואה הכל. חיילים פזורים מקצה הצפון עד קצה הדרום. ביבשה, בים, באוויר, יום ולילה, בסדיר ובמילואים, באימונים, בפעילות מבצעית שגרתית ובמלחמות. עובדים עם מיטב המכשירים והטכנולוגיות, אבל בעיקר עם השכל המפותח ועם הרבה אומץ ומסירות נפש. לא, אני לא מצטטת משום מקום. זה פשוט מה שאני רואה. עכשיו תגיד לי רק... לא, אל תנתק, מה הלחץ? אפשר לחשוב שאתה שומר על המדינה או משהו. ניתק עליי החצוף. נהדר, מגינים על כל הארץ, אבל שנייה לעזור לי בעבודה אי אפשר. האמת, כל הכבוד לצה"ל. אמא! אמא! היי, אמא.
מה, הלכת? אוף, בדיוק כשאני צריכה אותך לעבודה. לא, יש לי עכשיו עוד עבודה. הקודמת הייתה בסדר. כן, אני מחפשת חומר על ההתיישבות ביהודה ושומרון. על המחשב של אבא? מעולה, הוא אצלי כבר שבוע. אני נכנסת, קיית היסטוריה, יהודה ושומרון. איזה מזל שאבא כזה מסודר. כן, הנה, אני רואה פה משהו. בעצם זה לא נראה לי קשור. זה איזושהי מלחמה. מאיפה אני יודעת איזו? כל המלחמות בשחור לבן נראות אותו דבר. זאת מלחמת... טוב, בכל מקרה זה לא קשור. אני מחפשת בכלל על יהודה ושומרון. רגע, רואים כאן עוד דברים. לא רק את הכותל, זה מסיני נראה לי. מה את אומרת? את כל יהודה, שומרון, עזה, סיני והגולן שחררו במלחמה אחת? בטח לקח מאות ימים לעשות את כל זה. מה? רק שישה? אז נזכרתי איך קוראים למלחמה, ששת הימים. אבל אמא, אני צריכה לראות את ההתיישבות שהייתה אחרי. כמה שנים קדימה, את אומרת? הנה, זאת חברון. המתיישבים הראשונים מגיעים לכאן. והנוף הזה אשכרה מוכר לי. נראה לי שהייתי פה פעם. זה השומרון? די, אין מצב. אבל רק פה לגמרי. אין אפילו טרמפיסטים. לא היו אנשים בכלל בשומרון, גם אחרי מלחמת ששת הימים? הממשלה לא התלהבה מהרעיון. אבל הנה, אני מתחילה לראות פה אנשים. אני זוכרת איך קוראים לקבוצה הזאת. נו, זה עומד לי על קצה הגוש אמונים. נו, זה מה שבאתי להגיד. וזאת סבסטיה מה שרואים כאן? ומה עם ההתנגדות של הממשלה? תשמעי, באמת אנשים אמיצים. כן, אני רואה שבסוף זה עובד ומתחילים להקים את אלון מורה. מה קדומים? קראו לזה אלון מורה, ואז גרעין אלון מורה המשיך לכיוון שכם והחליפו את המותג לקדומים. רעיון מצוין. את יודעת, יש פה תמונות שחור לבן שאני מצליחה ממש לזהות את האנשים. עכשיו אני מבינה למה זה נקרא שחור לבן. אז היה להם שיער שחור, היום הוא לבן. הנה בני קצובר ומנחם פליקס, וזה יוסי פורט ואברהם מינץ, ומנחם ושוש אילן. כל אלה מגרעין אלון מורה. וכמובן, דניאלה ואמנון וייס שלנו. וזו החתונה של אברמי ומיכל שבות בסבסטיה. אני זוכרת שסיפרו על זה בכיתה. וזה האוטו של איציק וברכה מלצר. והאוטו של יצחק ולינדה חזוני. איזה מצחיק לראות את כל המכוניות הישנות האלה. אמא, לא נעים לי להגיד לך, אבל אני כבר מתחרפנת מהשחור לבן הזה. זה ממש הורס לי את העיניים. פשוט להריץ קדימה? סוף סוף טבע. באנו, עברנו בדרך, חיפשנו, היכנו, האור שבקצה. המנהרה שהייתה לו, קלה פי הדרך, עוד לא הסתיימה. התקדמנו עם השנים, ואנשים עדיין מקימים בתים ושכונות ויישובים. טוב, אמא, נראה לי שכבר יש לי הרבה על מה לבדות. לא, התכוונתי לעבודה. לא התכוונתי להקים יישוב או משהו. יודעת מה? אולי כן. בנגל עינינו הולכים ומתגשמים כל מה.